תשמעי. זה. אבל רואים. תראי. תראי, את רואה מה כתוב פה? מה? רציני, מה את זה? מה את רוצה? לא, אבל כשהם באים ככה, אז... וואי, אני מתה. את רואה... תראי מה הוא כותב לך על זה בכלל. וואי, הוא כותב... אני מתה. וואי, את רואה, הוא כותב לי. וואלה. לא, עוד לא. לזי, נשאר, תעשי. מה כתוב פה? לא ככה. וואי, לקראת... מי זה אישה סיבה? אישה באה. וואי, לקראת היא מקופצת. את ראית איך הוא קופץ? די, תנסי לא לצפות, אני לא יכולה. קבלי! וואי, הם באים, אני נקרעת. לא, איך שהולך בן אדם. הנה עכשיו. הוא ניתק לי. אם הביטחון תארז אותה. אוי, הם בטח יפילו עכשיו. יפילו אותה. תראי. לא, מה הגלות? תתקשרי כבר, תחפשי למספר שלו. נו, איפה המספר? אני מפחדת לשבת פה, אנחנו צריכים לחכות לפה. נו, אבל אני מפחדת, מה אני אעשה? זה ילדה, את מפתירה לי. למה הוא לא עשה?